תעבור, גם מזדהה לי לכל החל על הפחד עליי. הוא יצא מפה אחר כך הזמן. אני רוצה לדעת למה אתה אומר עידן שאני יושב וכולם פה מוזיזים את זה. אתה יכול לנפש מעליך אתה. שיבוצים חילים מתלוננים על הריח. יא רבי לא היה מסתייג, לא! עידן, באמא שתתן לך הרבה רגע בשקט, נו! מה אתה רוצה ממני? אני רוצה. תגידי בו לא עשה. עזבי! עזבי! איך עזבי ברח?